היה בשואה באחד המחנות. אני לא יודע חמניק. באחד המחנות נתפס יהודי על ריגול. מה חשבתם? איך הוא נתפס על ריגול? אתם יודעים איזה ריגול? תפסו אותו במכשיר קשר. מה המכשיר קשר? פה התיבה של המכשיר קשר, ופה עם רצועות מיוחדות הוא יוצר תקשורת, כנראה לכוכב אחר. ככה הם מבינים, מי יכול ליצור קשר. זה מרגל. יהודי עם תפילין. הוציאו את כל האסירים, מסדר, עושים לו משפט ראווה לפני כולם. מעמידים את אותו אחד, מוציאים אותו, שופטים אותו, נותנים לו להודות, כלומר תגיד כן, כי אם לא תמות בלי משפט, ואחרי זה מחליטים על ההוצאה להורג. מעמידים כיתת יורים. הוא עומד, ולפני כן אומרים לו, יש לך בקשה אחרונה? והוא אומר להם, כן, יש לי בקשה אחרונה. אומרים לו, מה? תראו, זה מה שהשם רוצה. אומר להם, אני רוצה בקשה אחרונה להניח תפילין. שתבינו, הם ידעו שזה לא מכשיר קשר. זה היה בשביל להתעלל ביהודים. בשביל לתק את הקשר בין היהודים לבורא עולם. זה המטרה, לשבור את היהודים מנטלית, רוחנית. אמרו לו בסדר, בוא. בקשה אחרונה. הוא שם עליו את התפילין. תפילין של יד, תפילין של ראש. ואומר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. והגרמנים מחייכים והיהודים שם בוכים. ועוד פעם הוא מורים את העיניים למעלה וצועק שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא מתחיל ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. ותראו מה זה הקדוש ברוך הוא, בכל נפשך. תראו מה זה הקדוש ברוך הוא, בכל מאודיך. ופתאום נעצר רכב. רכב שחור. יורד ממנו קצין גבוה בוורמאכט בצבא הגרמני. הוא אומר, מה קורה פה? מה היהודי הזה עם תחפושת ומה קורה? הוא נתפס על ריגול, אנחנו הורגים אותו, מוצאים אותו להורג. אמר להם על ריגול, לא מבזבז עליו כדורים. הצבא צריך כדורים. זה צריך עונש יותר גרוע. אמרו לו, מה המפקד, מה אתה אומר? נתנו לו מכות עד מוות. חבל לבזבז עליו כדורים. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. בכל נפשך, אפילו נותן לנפשך. הגרמנים הולכים בלי היסוס. לוקחים עלה, מוריי ורבותיי. היה להם עלה מעץ, שהם החליפו אותה עם השנים לעלה מגומי, כי העלה מעץ הייתה נשברת על הגב של היהודים. הם נהיו יעילים, הם המציאו את העלה מגומי. גומי קשיח. כדי שהיא לא תישבר. תבינו באיזה עוצמה הם היו נותנים מכות. הם באים לאותו יהודי, מחילה מקוות רותכם, אבל זה בין המצרים, מתחילים לתת לו מכות בראש. התפילין, אחרי כמה מכות מתפרקים להם, מתפוצצים להם, הראש כולו דם. הם ממשיכים לתת לו מכות. תפילין עם פיסות אור, כולו על הברכיים, מקבל מכות, עוד מכה ועוד מכה, עד שהוא נשכב.
וזהו. הם מסמנים ליהודים, קחו אותו. והיהודים לוקחים אותו. יש שם בור גדול, שם הם שמים את הגופות של היהודים, וזורקים אותו לבור הזה. והולכים. מוריי ורבותיי, 7 שעות בתוך הבור הזה. אבל בורא העולם מחליט, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. היהודי הזה פותח את העיניים אחרי 7 שעות בין הגופות. כולו זב דם, הראש פתוח. הוא מתחיל לזחול בשארית כוחותיו, מזיז פה גופה ופה גופה, ומתחיל לעלות בבור. כבר שעת ערב כולם הלכו. מתחיל לזחול וזוחל, מתעלף, מתעורר, ממשיך הלאה. מתעלף, מתעורר לסירוגים. מגיע ליער הסמוך, תופס שורשים של עצים יונק, של צמחים יונק, עוד קצת ועוד קצת, והוא ממשיך עוד ועוד ועוד. מוריי ורבותיי, בחסדי השם יתברך 2.5 שבועות היהודי הזה ביערות, והקדוש ברוך הוא נותן לו כוחות וחיות והוא שורד. אוכל מה שאוכל, כל צמחים, כל מה שיכל לאכול שם, יונק, מלקק טעלים, ממשיך הלאה והלאה. בחסדי השם יתברך הוא מגיע לפרטיזנים, מהפרטיזנים מפנים אותו אחרי זה לבית חולים, בית חולים מקבל טיפול. מוריי ורבותיי, היהודי הזה שלא כמו מיליוני אחיו שנהרגו השם ייקום דמם, הוא עבר את השואה והגיע לארץ והקים דור ישרים מבורך. שנים אחרי זה, יום אחד היה לו בעיות בראש, הוא הולך לצילום. אתם יודעים מה גילו בצילום? נדהמו. בצילום התברר, מוריי ורבותיי, שבתוך הראש שלו יש קלף של תפילין של ראש, פרוס. מה שקרה שהראש לא נפתח, הקלף נדבק במשך 2.5 שבועות שהוא היה שם ביערות, האור לאט לאט כיסה ופשוט התכסה לו אור הקרקפת שלו, כיסה את התפילין. לעולמי עד, מוריי ורבותיי. אתה היית מחובר לתפילין, בורא עולם אמר, אני אעצב לך את התפילין. אתה תבוא עם עדות כזאת לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. מוריי ורבותיי, כל חייו פה היה לו ראש הכל רגיל, בפנים קלף של תפילין על הראש. מוריי, אלו תפילין שבראש. וראו כל עמי הארץ כשם נקרא עליך ויראו ממך. מוריי ורבותיי, הבן שלו, דרך אגב, זה אחד מגדולי המזכים, ככה אמרו לי, לא יודע מי זה בדיוק, אחד מגדולי המזכים ומזכי רבים היום בארץ. שמעתם אותי? נגלה עוד מי זה. הבן שלו זה אחד מגדולי המזכי רבים בארץ. של אותו אחד. הבנתם? זה מה שבורא העולם רוצה. להתחבר אל השם, זה מה שאפשר לעשות. אם לא, אנחנו כלום. רבותיי, איזה אבנים, זורק לנו בורא עולם אבנים, הבעיה היא אנחנו. נרים את העיניים, נתחבר אל השם, ברוך השם.